היי בנות, ברוכות הבאות לסרטון מאת H2 Fashion, וזה הלוק שלנו היום. היום יש לנו שמלה שחורה קלאסית. אז עכשיו אני אתקרב ואני אראה לכם את השמלה יותר מקרוב, באור. יכולים לראות שכולה נצנצים כזה. השמלה היא מבד מאוד מאוד צמוד ומחמיא לגוף. בד מחטא ואוסף. כמו שאתם יכולות לראות עליי, היא מראה את כל הכימורים של הגוף. עכשיו נדבר על הטוטל לוק שלנו. אז לשמלה הזאת אני הייתי מצרפת או סנדלי עקב קלאסיות עם עקב טיפה, עקבון כזה 5 סנטימטרים, או נעלי עקב כאלה שגם קלאסיות כאלה, לדעתי מבריקות, שעם גם לא יותר מדי מוגזם עקבים, כזה 7-8 סנטימטר כאלה קלאסיים. ותכשיטים, הייתי מצרפת לתכשיטים גם עדינים, לשמור על מראה נקי, מראה קלאסי, תיק שחור, קלאץ' כזה קטן יפה, וגם כמו שאמרתי תכשיטים עדינים, אם זה תכשיטי כסף או תכשיטי זהב, אבל כמה שיותר עדין, לא להעמיס פה באזור של הצוואר, להשאיר את זה מראה נקי. אפשר גם מסלול כמו שאני עכשיו, אפשר גם עם מראה פזור, מה שאתם יותר מתחברות ואוהבות. וזהו, אתם מוכנות ליציאה הבאה שלכם. אז אני מקווה שאהבתם את הלוק שלנו להיום, ונתראה בסרטון הבא. נשיקות.